האסון מתחיל בארוחת עסקים. הוא מתכנס בחזרה על הזרות, מביט בי. מי אני? מי אתם? מי אתם? מי אני? מביט בי, מי אני? מה אני עושה פה? מה אני עושה את מה שאני עושה? ואני חושב לכתוב את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. ושוב חוזר על המחשבות. ושוב חוזר על המחשבות. היי וואלק. ושוב חוזר על המחשבות. ושוב חוזר על המחשבות עם המילה שמקשיבה ברכות. ויודע שלא נכתוב ולא נכתב, אלא אם כן מחנות, פליטי אותיות, יחזרו לשיר. ולעבור לשיר הבא, יש מילים בעברית שאי אפשר לתרגם לשום מילה. עמוד 13. להיות משוררים מתות חיות בדרך להקראה, שיר ערס ואי לתרבות החיה מתה שנולדת. תביעות משוררות מתות חיות בדרך להקראה, שיר ערס ואי לתרבות החיה מתה שנולדת. צריך לקחת את מי שאחראי על ערך גבולות השיר ולתת לו פרס ספרותי על האימה, על שירת האימה. צריך לקחת את מי שאחראי על ערך גבולות השיר ולתת לו פרס ספרותי על שירת האימה. Yeah.